רוצה לדעת משהו על האיש הזה? מה? אין לו שום מושג מה אנחנו הולכים לעשות לו. לא, אין לו. לא, אין לו. אין לו שום מושג בכלל על אף אחד מכמה וכמה דברים שהיינו יכולים לעשות לו. שנעשה לו. שנעשה. טוב, מה? כמה מהם? נעשה כמה מהם. לפעמים אנחנו עושים את כולם, אה? תפסת מרובה, לא תפסת. בלבול ביצים. בכל אופן, הנה הוא פה, הנה הוא יושב פה, ואין לו שום מושג קלוש מה אנחנו עלולים לעשות. טוב, מה, כנראה שדווקא יש לו מושג קלוש, אה? מושג קלוש, כן, כן. מה אתה אומר? בוא נגיד ככה. כנראה יש לו איזשהו מושג. כנראה יש לו איזשהו מושג. אבל בסופו של דבר הוא קורא עיתונים. איזה עיתונים? כאן אתה צודק. מי זה בכלל הכוס הזה? מה, איזה מין חקלאי או מרצה לתיאולוגיה? הוא מרצה לתיאולוגיה מסוימת. מה אתה שח? ומה ביחס לאשתו? לנשים אין נטיות תיאולוגיות. אני לא יודע. אני דווקא הייתי מתווכח על השאלה הזאת עם אמא שלי לעתים קרובות. איזה שאלה? אתה יודע, השאיפות התיאולוגיות של נשים. מה היא אמרה? היא אמרה... אני לא מצליח להיזכר. כוס נמק! חזיר מזוין! אתה יודע? מה ממש מאכזב אותי. מה? זה רמת הבורות שאופפת אותנו. אני מתכוון הזין הזה... בפעם האחרונה קראת לו כוש. מה? בפעם האחרונה קראת לו כוש, עכשיו אתה קורא לו זין. כמה פעמים צריך להגיד לך? אתה חייב ללמוד להגדיר לך את המושגים האלה ולהיצמד אליהם. אתה לא יכול לקרוא פעם אחת כוס ופעם אחת זין. המושגים האלה סותרים אהדתי. אהדתי. די. די. אלוהים אדירים. מה, אני באמת הייתי? לחלוטין. ואתה יודע מה זה אומר מבחינתך? אתה יודע מה זו שפה בשבילך? כן, כן, אני בהחלט יודע. כן, אתה יודע. תמיד הבאיש הזה פה לדוגמה. הוא דוגמה סוג א'. אתה מבין למה אני מתכוון? לפני שהוא הגיע אליו, הוא היה מספר חזק. הפה שלו לא הפסיק להפציץ, לא הפסיק להעמיד בספק רעיונות מקובלים. עכשיו, בגלל שהוא חושש ממה שהולך לקרות לו, הוא הפסיק עם כל זה, כבר אין לו מה להגיד. הוא פחות או יותר סגר את העסק. אני מתכוון שפעם, לפני לא כל כך הרבה זמן, האיש הזה היה בעל חזון, נכון? בעל עקרונות. עכשיו הוא בסך הכל זה. או כוס. אנחנו אפילו עוד לא גמרנו איתו. אנחנו אפילו לא התחלנו. לא, עוד אפילו לא גמרנו איתו. עוד אפילו לא גמרנו איתו. בעצם אנחנו לא התחלנו. ואתה מחכה לנו. בדיוק, עוד לא גמרנו איתו, אפילו עוד לא התחלנו, ואנחנו עוד לא גמרנו עם אשתו, אה? אפילו לא התחלנו. מה אתה? אני מת על זה, אני מת.
מת על זה, אני מת על זה. מה? אני חייב לספר לך. אני חייב לספר לך, אני לא יכול לספר לאף אחד אחר. בסדר, טוב, קדימה, מה אני מספר לי? אני מרגיש טהור, כל כך טהור. טוב מאוד. אתה צודק. בצדק אתה טהור. אתה יודע למה? למה? כי אתה שומר שהעולם יהיה נקי לדמוקרטיה! אני עומד ללחוץ לך את היד. וגם הוא יעשה את זה בערך בעוד 35 דקות.